המצב היום אצל ילדים הוא לא פשוט, די קשה אפילו אפשר להגיד. קשה להם בלימודים. הילד יושב בכיתה ופשוט לא מצליח להבין אפילו מה רוצים ממנו. על מה המורה מדברת, למה היא מתכוונת, איך עונים על השאלה שהיא נתנה עכשיו. וזה יוצר תסכול עמוק וכאב אצל הילדים. יש ילדים שבאים אליי והם אומרים, אני לא חכם, ואני טיפש, כל מיני מילים כאלה קשות, שממש מתכווץ הלב כשילד אומר כזה דבר. אבל הילדים לא אשמים, פשוט אין להם את השיטות איך ללמוד. אני כבר 30 שנה עוסקת בתחום של מיומנויות למידה, ופיתחתי כל מיני שיטות שבעצם גורמות לילד להבין איך לפצח את הבעיה בלימודים שעומדת מולו הכי מהר, הכי בפשטות, בכל מקצועות הלמידה. זאת אומרת, הציונים עולים לא רק בהיסטוריה או בהבעה עברית, אלא בכל המקצועות שכותבים בהם הרבה. בלי הכלים האלה קשה מאוד, כי הציון הוא לא רק ציון, הוא בעצם אומר לך, הצלחתי.